יצא בבוקרו של יום קיץ מתיש, נשק לאישה, חצה את הכביש, מכונית מטופחת, נהג מיומן, שועטים לבירה, יום חדש לעסקן הקטן. מחייק בנסיעה, ענייני מפלגה, ודואג לחלקו בפרוסת העוגה. השיחה כל אחת, הובטחו לו דברים, בשנים שהוא לא מייצג בוחרים, מסמכים לעיון, תקציבים לפיתוח, ועשן הסיגר לחלון הפתוח. הוא אומר לחבר מפלגה, רגע, גדליה, אולי תהיה השגריר באוסטרליה. הוא משקיע בלנדון למדינה שאהב, אז מה אם בדרך שיקר וגנב? פניו משתקפים בחלון בפינה, הפרצוף שלו הוא פרצופה של המדינה. פרצופה של המדינה. מסמונות הסברה וקומות בירוקרטיה, תקציבים לישיבות על חשבון האינפלציה. הוא קיצץ בדקה 3 מפעלים, ו400 איש הפכו מובטלים. מטרידים במכונית, בילונות חלחלים, הוא קופץ לביקור הורים שכולים. הוא שכח שהטיף בעד מלחמה, הפרצוף שלו הוא פרצופה של המדינה. פרצופה של המדינה. הוא חשוב מקורב, הוא יהיה בהימה, זהו שיחליט אם תהיה מלחמה, זהו שיקבע את חינוך ילדיך, הוא יקבע נהלים, אתה תצא מכליך, ולעד נואם לקהל מתרגש, אדמה גוהרים ומגל וחרמש, תצביעו נכון ואני מבקש, תנו לי כוח, תנו לצרוח מה שבא לי. היא הייתה לי ארץ זבת חלב. נגנו עכשיו.